בשנה האחרונה היינו עדים למאבקים חברתיים רבים שהונהגו על ידי אזרחים וארגונים חברתיים. מאבקים במלחמה, בכיבוש, בהפרטה, בגדר ההפרדה, בקשר בין הון, תקשורת ושלטון, ומאבקים למען זכויות אדם בסיסיות. ניתן לסמן את השנה האחרונה כשנה שבה התקשורת התעלמה מהמאבקים החברתיים. במקומם רדפה התקשורת אחר ספינים תקשורתיים כדי לעמוד בדרישות הרייטינג של תאגידי התקשורת המשרתים את בעלי ההון ואת האינטרסים של השלטון. אפשר בהחלט לומר שהשנה התקשורת, כלב השמירה של הדמוקרטיה, פעלה לשימור האלימות של הכוחות המאורגנים במדינה, ההון והשלטון, כנגד רוב האזרחים. אנחנו הולכים בצורה מסודרת למקום שבו מתחילה ההפגנה בשדרות בן ציון, פינת המלך ג'ון. ההשתקה הגדולה מכל נעשתה עם תחילת מלחמת לבנון השנייה. התקשורת שהצטרפה כשחקן ראשי במלחמה השמיע קול אחיד שמצדד במלחמה והציגה בנחרצות את הנחיצות והחיוניות של המלחמה. הטלוויזיה החברתית הייתה הגוף היחידי בישראל שנתן במה תקשורתית ונוכחות לקולות המחאה הרבים שהושמעו כנגד המלחמה כבר בימיה הראשונים. כתבות שהפקנו נדרשו ופורסמו ברחבי העולם, אך ערוצי התקשורת הישראלים בחרו להתעלם מהצגת קול מחאה זה. בלבנון ועזה חיילי צה"ל לוקחים חלק בפשעי מלחמה. אנחנו קוראים לחיילי צה"ל מפה, אל תיקחו חלק בפשעי מלחמה. אני רוצה להגיד לכל הסרבנים והסרבניות שבבתי הכלא הישראלים, שאתם סוחרי החופש, למען החופש של כולנו, בשבילכם אנחנו כערבים, כאזרחי מדינת ישראל, עדיין מאמינים שיש לנו מקום כאן משותף ואפשר עדיין לחיות ביחד. עם שוך הקרבות תיעדנו שימועים ציבוריים שקיימו ארגונים חברתיים. המטרה של השימועים הציבוריים האלה זה להביא את הקולות של האזרחים מהשטח ובעזרתם להביא לתיקון ולשינוי מדיניות ולהבטיח את תיקון העוולות שקיימות היום בעיקר במדיניות החברתית-כלכלית במדינה. הכל נשחט לי, ממש כל החדרי שינה, כל הכלים, כל הציוד, הכל הלך. משימועי כוכב הצפון ניתן להיווכח כי רוב הארגונים החברתיים לא הביעו עמדה ברורה נגד המלחמה. הארגונים שמכנים עצמם החברה האזרחית בחרו להיצמד לאווירה הכללית שעסקה במחדלי המלחמה והצביעו על תהליכי ההפרטה כדבר מרכזי שהכשיל את העורף מלנצח. המלחמה הבאה נתפסת אצל רוב הארגונים החברתיים כמובן מאליו, ורק פה ושם שמענו קולות שביקרו את עצם ההחלטה לצאת למלחמה. הציבור במדינת ישראל רצה את המלחמה. ככה נראית מערכת חינוך מופרטת, ככה נראית מערכת בריאות מופרטת, ככה נראים שירותי רווחה מופרטים, לצערי הרב ככה נראיתה גם מלחמה מופרטת. פרויקט כוכב הצפון חשף כבדרך אגב כי מספר ארגוני השלום שיכולים לעמוד במבחן בזמן אמת מצומצם מאוד. השנה האחרונה הייתה שנה נוספת שבה ההפרטה והכיבוש, שני תהליכים שמזינים זה את זה, המשיכו לחלחל אל תוך החברה הישראלית. אחד המאבקים המרכזיים השנה היה על הזכות לקורת גג. ביפו, בקריית גת, בנגב, בכפר שלם ובירושלים נאבקו אזרחים על הבית שלהם כאשר המדינה מפנה והורסת לא פעם את ביתם. אחת ממובילות המאבק, איילה סבג, הקימה יחד עם אזרחים רבים את מאהל מחוסרי הדיור בירושלים. היום הורסים כאן, מחר יהרסו גם במקום אחר, ובסופו של דבר זה קשור לאיך המדינה הזאת הולכת להיראות, ומי היא משקיעה, מי הם האנשים שחשובים לה ואיך היא שומרת על הזכויות של האזרחים שלה. עמותת חיים בכבוד, בהנהגתו של חיים בר יעקב, עצרה יחד עם דיירים עשרות פינויי בתים על ידי חסימת השוטרים בגופם. אנחנו מפעילים התנגדות פסיבית, מה שנקרא, ואנחנו פועלים לפי החוקים והנהלים. כן, כן! 27 בתים נהרסו רק בשישה חודשים האחרונים.
השנה, כמו בשנים קודמות, הייתה פעילות ענפה במאבקים נגד הכיבוש, נגד החיסולים הממוקדים ונגד גדר ההפרדה. הקרדיט לשימור המאבק ולניצחון החלקי בבלעין מגיע כולו לתושבי הכפרים ובראשם לכפר בלעין, לאנרכיסטים נגד הגדר ולמפגינים רבים מישראל ומהעולם, וכמובן לעורך הדין מיכאל ספר. השנה ציינו ארגונים חברתיים רבים 40 שנה לכיבוש מאז 1967. למה כל כך הרבה אנשים שמגדירים את עצמם כציונים, אפילו בצורה מובלעת לא מפורשת, צריכים להוריד תריס ברזל על פני המוסר שלהם, כאילו יקרה משהו לציונות, איזה סערה תיפול להם מהראש? אם הם יכירו בעוול המוסרי, מה זה קשור בכלל? תהיה ציוני, תהיה פוסט-ציוני, תהיה אנטי-ציוני. יש פה עניין מוסרי שאותו חייל, אני לא אגיד עליו שום דבר רע ברגע זה, שמענה, מציק, נטפל לנשים שהיו יכולות להיות סבתא שלו, אמא שלו, אחות שלו במחסום. כשהוא חוזר בסוף שבוע הביתה, אמא שלו אומרת לו, מותק לקחת סוויילר. תחשבו, תחברו את שני הדברים האלה. תחברו את שני הדברים האלה. וזה בערך הדבר הבלתי מתקבל על הדעת, המזעזע והעזוי שבתוכו אנחנו חיים. עוד יבואו היסטוריונים לחקור למה כל כך הרבה אנשי תרבות שיתפו פעולה עם הכיבוש כבר 40 שנה. בגץ, עורכי הדין, עיתונאים, שדרנים, מורים, אנשי אקדמיה, סופרים, משוררים, אינטלקטואלים, כולם מתגרנפים. השנה היינו עדים למאבקים של עובדי הקבלן ולתעוזה שלהם לצאת כנגד המעסיקים הראשיים והמשניים. כמו כן הושמעה מחאה נגד הבנקים שזכו לסדרה של הפגנות. חלק מהשלטון, למצוא אויב מבחוץ כדי שהעובדים לא יתאגדו ויבינו שהאויב הוא כאן, זה האויב, האויב הוא לא בלבנון. השנה הייתה גם נקודת מפנה. יותר אזרחים וארגונים החלו להבין את משמעות אסון הנכבה, האסון של הפלסטינים משנת 1948. אחד הארגונים החלוציים והבולטים שלקח על עצמו את התפקיד לספר נרטיב שהוסתר לכולנו מספרי ההיסטוריה, הוא עמותת זוכרות. איש אחד עכשיו עבר פה וקרא את הפלייר, הוא אמר, אז מה, אז צריך להחזיר את תל אביב? אני חושבת שאנשים פה חושבים בצורה שלא אנחנו, זאת אומרת, אם באמת יזכרו שהיו פה פעם אנשים אחרים שגרו פה, סימן שאנחנו צריכים לעזוב. ואין שום צורת חשיבה שהיא ביניים, של איך לחיות ביחד, או איך לזכור ובכל זאת לחיות. כיום יותר אזרחים מודעים לחלק משמעותי בהיסטוריה של המדינה, שעוות והוסתר, והגיעו שבת אחר שבת לסיורים שארגנה עמותת זוכרות, כדי להפריח את השממה בתודעת הציבור, ולהסביר שאם לא נלמד ולא נכיר בעוול שנעשה לציבור הערבי, לא נבין את מהות הסכסוך ולא נוכל למצוא פתרון להשגת שלום יציב באזור. צריך להבין שישנם פה שני עמים, צריכים לחיות ביחד זה לצד זה, ולא זה על חשבון זה, זה עם זה בשותפות, ולא בדו-קיום של סוס ורוכבו, אלא שווים.
גם השנה ניסו העיתונים להסתיר את האינטרס שלהם בפרסום מודעות זנות וסחר בנשים, אינטרס שנובע מהקשר שבין קפיטליזם לתקשורת. דווקא עיתונים שהם כלבי השמירה של הדמוקרטיה והם בעצם רשות רביעית במדינה הזאת, בעמודים הקדמיים שלהם הם יטיפו מוסר על זכויות אדם ועל השטחים ועל כדומה, ובעמודים האחורים הם יעשו קצת כסף, קצת הרבה כסף מסחר בבני אדם. את גילויי הגזענות של החברה הישראלית, שרגישה במיוחד לכל גילויי אנטישמיות כלפי יהודים בעולם, מצאנו גם השנה. וכך אמר ראש עיריית רמלה יואל אבי בתגובה למכתב שקיבל מתושבי עירו ערביים, כאשר ביקשו להחליף את שמות רחובותיהם בשמות ערביים, עמם יוכלו להזדהות. אז מה אם לא מוצא חן בעיניו? שילך לגור בג'לג'וליה, שזה שם ערבי. מה קרה? מה, למה שאני אחליף את השם? בגלל שג'מאל אחד רוצה להחליף את השם? או בגלל שאיזה מוחמד אחד רוצה להחליף את השם? שיחליף את האלוהים שלו, מה קרה? שילכו להזדיין כולם, מה קרה? נו מה, אתם נהייתם שפוטים של כל איזה מזדיין בתחת ערבי? מה קרה? מה, אין לך כבוד למורשת של העם שלך? עובד ערבי שלא התקבל לעבוד בסניף של בית הקפה ארו קפה, הביא להפגנה ולהחרמת הרשת על ידי ציבור גדול. יחד נגד גזענים! מדינת ישראל פה, במרחק של כמה מטרים מאיתנו, ממשיכה לקיים עינויים. מערכות הביטחון שלה מאמינות שכדי לשמור לאזרחים, עדיף לפגוע באזרחים אחרים. אנחנו פה בישראל מפגינים כנגד זה. כמו שהיום אנחנו לא נחזיר עבדות, כמו שהיום אנחנו לא נחזיר אחורה את השעון לתקופה שנשים לא יכלו להצביע, אנחנו לא יכולים להחזיר את הקדמה שאנחנו הגענו אליה ולהמשיך עם העינויים. את החרדה מהאחר גילינו בסיורים של משמר הגבול בלב שכונת פלורנטין שבדרום תל אביב. באים המגב האלו, עושים לנו בלגן פה בשכונה, אין לנו את הפרטיות, אין לנו כלום. האם נוכחותו של מגב באה לסרטט מחדש את גבולותיה התרבותיים של הקהילה ולקבוע מי שייך ומי לא? היום אני, מחר אתה, לא רוצים מגב פה בשכונה. כתבה על השען השיגה חלק קטן ואישי שקשור לתרבות הצריכה. חברה שאינה מתקנת את מוצריה, אלא זורקת אותם לפח ורצה לקנות חדש. היום התיקונים הם יותר מסחריים, מה הכוונה מחליפים? אני לא מתקן את השעון שהיא הביאה לי, אני מחליף אותו. וזה עושים גם בהרבה שעוני יד. מקצועות התיקון הולכים ונעלמים, ואיתם מעמיקה האבטלה בקרב ציבור גדול שעסק במלאכת תיקון. ומהי חברה שאינה עוסקת בתיקון? המקצוע הזה הצטמצם, אתה לא רואה הרבה שענים. אתה לא רואה, אתה יכול לראות הרבה סוחרים ולא שענים. השנה תרבות הצריכה המעוותת הרקיע שחקים. מוצר השנה הנבחר שלנו הוא מסך טלוויזיה פלזמה. הקמפיינים הפרסומיים הצליחו בנקל לעבוד על הציבור, ורבבות יצאו לחנויות לרכוש את אותם מסכים שמראים תמונה מעוותת, תמונה באנשים דחוסים, והכדור כבר אינו עגול. כששואלים את אותו ציבור מדוע רוכש באלפי שקלים מסך שרואים בו במעוות את המציאות, הוא אומר שבסך הכל צריך להתרגל. אז זוהי השנה שהייתה, קשה ומדכאת, וכמו מסך הפלזמה, גם היא הפעילה לחץ נוסף על הציבור מלמעלה, כך שיצאנו ממנה אזרחים לחוצים, דחוסים, מעוותים וקטנים, וכל שנותר לנו, אם לא להתנגד, אז להתרגל.